עם הלדוליטל יש לו את קדים אלן עליו, 4 שניות עד השעון הזריקות, פאטון ייקח את זה מחצי מרחק וגם מקלע. נקודות ראשונות מהידיים של ג'סטין פאטון. מול ספנסר וייס, הנה פאטון מתגלגל פנימה, הכדור הולך להובר בפינה, להובר יש עוד 4 שניות, שוב זה מגיע לפאטון שיעשה משהו לבד. עדיין לא סל שדה. הוא גם לא רוצה, תשומר עליו אופק אביטל, מה אתה ממהר לשחרר את הכדור? פאטון מכריח פה שתיים. שתי נקודות, הנה אולי עכשיו הנה מקפיץ את זה לפאטון, מצוין, החלטה טובה של רוי הובר. אלן, פאטון מסתובב על דיקי, פאטון יוצא קצת מהצבע אבל עדיין משיג נקודות. פאטון מקבל את זה קצת רחוק מהסל, יש לו עוד 8 שניות, בוא נראה את פאטון עובד על דיקי ופאטון, איזה מומנטום יש לו, לבד לגמרי, ג'סטין פאטון. עכשיו את זה לרגע, מעדיף את החדירה, עם הסבסוב מגיע. איכשהו הוא הוסיף עוד צעד אחרי הסבסוב, בלי לכדרר. ריין אלן, נימה לפאטון, ופאטון נגד ריימן, זה המשחק כרגע. הוציא החוצה לבן משה, שוב אלעד בסוף שון הזריקות. צוב בן משה נותן לפאטון, ופאטון. סל קשה אבל סל. אני לא טועה, השחקן היחיד שקלה. לאילת עכשיו יש 12 יום להביא שחקן עד המשחק עם הפועל ירושלים.